אז היי לכולן. טוב, בגלל המלחמה ורועי לא יוכל להגיע, אז אני פשוט אקליט וידאו ותוכלו לעשות אותו במקום השיעור. לא התנאים האידיאליים, אבל עדיף מכלום. אז בואו נתחיל. אז תיקחו לכם מזרן ותעמדו במרכז המזרן, תצמידו את הבעונות הגדולות של הרגליים, תפרסו את הבעונות, תנסו להצמיד גם את העקבים, תשאבו את הפיקות, תעדכו את הירכיים ותרגישו שוב, השתמשתי בזה כבר בדימוי הזה, אתם בטח מכירים, תנסו לחשוב כאילו שיש ריצ'ראץ' שעובר בין הרגליים וסוגר אותם אחת לשנייה. הירכיים מסתובבות מבחוץ פנימה והכל גם מתרומם, נכון? כדי לסגור ריצ'ראץ' שאנחנו צריכים להחזיק גבוה. אחר כך תעברו ממש להרים את צידי הגב, תעמיקו את בתי השכם, ממש תרגישו את הבור הזה שנוצר שם. וכנגד זה גלגלו את הכתפיים ותמתחו את הידיים עד לקצות האצבעות. תעבירו את המשקל אל העקבים ותרגישו את ההתארכות מהעקבים אל קודקוד הראש. תנשמו כמה נשימות ותרגישו איך הדם מגיע ממש עד לקצוות של הגוף, אל האצבעות של הידיים ואל האצבעות של הרגליים. אנחנו נעבור עכשיו לאורדווסטסנה, אז תשאפו ותרימו את הידיים למעלה. תשמרו על מרפקים ישרים, כתפיים למטה. שוב תעבירו את המשקל אל העקבים, תעדכו את הרגליים מהעקבים אל הקרסוליים, שוקיים, ירכיים, ותאריכו עד לקצות האצבעות של הידיים. חוץ מהכתפיים, כל עולה, הצדדים מתארכים. תמתחו עוד מתיחה ותורידו את הידיים אל הצדדים. תביאו את הידיים קדימה, שלבו את האצבעות, תהפכו את כפות הידיים, תנסו ממש לתפוס גם את החלק של הזרת והקמיצה, ישרו את המרפקים, תחזירו חזרה את הזרוע אל הכתף, תשאפו ותאריכו את הידיים למעלה. ושוב תעבירו את המשקל אל העקבים ותתארכו, תסגרו את הריצ'ראץ' הזה עד למעלה, ממש עד לעקבים של הידיים. תאריכו את הצדדים של הגב. תנשמו פה כמה נשימות שאתם מיישרים את המרפקים, מורידים את הכתפיים לאחור ומתארכים. אז תורידו את הידיים, תשנו את השילוב של האצבעות, תהפכו, תשאפו ושוב תרימו למעלה. תתארכו מהעקבים של הרגליים אל העקבים של הידיים, תורידו את הכתפיים למטה. תפתחו את בתי השכי, תרגישו איך כל קדמת הגוף נפתחת והצדדים של הגוף נפתחים. ואז תורידו את הידיים חזרה ותשאירו אותן למטה. תשאפו, תרימו את הידיים לצדדים. תרחיבו את החזה בעזרת המתיחה של כפות הידיים. ועכשיו כמה פעמים ניקח את הידיים אחורה. אז תשאפו, תקעו את הידיים אחורה, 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 כמה שאפשר. תנסו להגיע כל פעם יותר ויותר. יופי. עכשיו תשאירו הכי מאחור ונסובב את הידיים לכיוון התקרה. אז תתחילו מהכתפיים, זרועות, אמות וכפות הידיים. תשאפו ותרימו את הידיים עד למעלה. תתארכו למעלה ואז תשאפו ותורידו את הידיים חזרה לגובה של כפות הידיים ולמעלה.
אוקיי, סליחה. נמשיך. עכשיו תביאו את הידיים לנמסקר, וכשאתם מצמידים את כפות הידיים, אנחנו בעצם מצמידים את הבסיס של האגודלים אל הבסיס של עצם הסטרנו. אתם יכולים רגע אחד ממש עם כפות הידיים למצוא איפה העצם של החזה מסתיימת, ואז יש אזור שהוא רך כזה, וממש מעליו קצת תלחצו עליו, ואז תחזירו את הידיים לנמסקר, ותשימו את הבסיס של האגודלים על המקום הזה, ממש הקצה של העצם. עכשיו גלגלו את הכתפיים לאחור, ותאריכו את הזרוע הפנימית. מפה תשאפו, תמתחו את הידיים קדימה. ועכשיו כשאנחנו נחזור לנמסקר, אני רוצה כבר שאתם פה, ממש תחזירו את הזרוע חזרה לתוך המפרק וגלגלו את הכתף. וכשאנחנו נצמיד את הידיים, תשאירו את הזרועות הפנימיות ארוכות. בשביל להשאיר את הזרועות הפנימיות עמוקות, אנחנו נרצה קצת להביא קדימה את המרפקים. ותרגישו איך הפעולה הזאת של הצמדת הידיים עוזרת לנו לגלגול של הכתפיים ולקירוב של השכמות. אז היינו בנמסקר, ומפה אני רוצה שממש תצמידו את כפות הידיים שלכם, וממש תרגישו כאילו מישהו לוחץ עליכם מהמרפקים, בשביל להדק את הידיים אחת על השנייה. מפה תשאפו, ואנחנו נרים את הידיים לאורדווה נמסקר. תביאו את כפות הידיים מעל הראש, ומפה תדחפו את הידיים עד לאישור מלא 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 של הידיים. ותחזירו חזרה. שחררו את הידיים. עכשיו אנחנו נעשה אורדווה נמסקר מאורדווה אסטסנה. זוכרים? ידיים למעלה. תחזרו לעמוד בתדסנה. שוב, תעבדו מלמטה מהעקבים, ממש תסגרו את הריצ'רץ' שבין הרגליים, גלגלו את הכתפיים לאחור, תשאפו ותרימו את הידיים לאורדווה נמסקר. אז יצא כאילו אני מחבקת את המנורה, נחמד. ועכשיו תשאפו ותתחילו, בעצם כאילו יש גם כמו חבלים של מכוך כזה בין הידיים, ואתם מקרבים, סוגרים, אבל שימו לב שהמרפקים לא מתכופפים. סוגרים, מוחצים את הראש, אם אתם מצליחים להגיע. אם המרפקים מתכופפו, תישארו עד איפה שהצלחתם להשאיר ידיים ישרות, ותנסו לקרב עוד בין הזרועות, כאילו אתם מפצחות, הידיים הם כמו מפצח אגוזים, אתם רוצים לפצח את הראש. ומפה תורידו את הידיים. אוקיי. עכשיו אנחנו נעבור לעשות כמה דברים עם הידיים מאחורה. נתחיל עם פשימה בדן גולי אסנה. אז זה פשימה, אתם זוכרים, מאחור, בדן גולי, זה שילוב של האצבעות. שלבו את האצבעות מאחור, אני מניחה את זה ממש, אתם רואים על העצה, מגלגלת את הכתפיים לאחור, מקרבת בין המרפקים. שאיפה וישרו את המרפקים. וכשאני מיישרת את המרפקים, שוב אני כאילו סוגרת בין הידיים מאחורי הגב ומקרבת בין הכתפיים, מקרבת בין הזרועות, בין האמות. ועכשיו כשהגענו לפה למצב שהידיים ישרות, אני מרימה את החזה למעלה ומורידה את הידיים למטה. ראיתם את זה? מרימה את החזה, מורידה את הידיים. ככל שהחזה עולה, ככה הידיים יורדות. ככל שהידיים יורדות, ככה החזה עולה. ואז מפה, ממש בזהירות, תפרמו את הידיים ותחזרו לתדסנה. ושוב תשלחו את הידיים אחורה,
תשנו את השילוב של האצבעות, תתחילו כשהידיים על העצה, וגלגלו את הכתפיים, את המרפקים, תקרבו את הידיים אחת אל השנייה, כבר עכשיו תרימו את החזה, וישבו את הידיים לאחור. ושוב, תרימו את החזה, תורידו את הידיים, תרימו את החזה, תורידו את הידיים. תשאפו אל החזה, תרימו את החזה עם כל שאיפה למעלה, ותורידו את הידיים עם כל נשיפה. שימו לב שאתם לא דוחפים את הבטן, אלא מרימים את החזה למעלה. ומפה גם נשחרר את האצבעות, ונחזור לתדסנה. יופי, עכשיו הדבר הבא, אני לוקחת את יד שמאל ותופסת מעל המרפק הימני. יד ימין ישרה, וגם פה אני מראה את הכתף, אני מגלגלת אחורה, לא נותנת לכתף לבוא קדימה, מגלגלת ומותחת את היד. ומפה אנחנו נשאף וניקח את היד אחורה. רואים, זאת לא תנועה גדולה, אני מרימה את היד ומנסה להרחיק את האמה השמאלית מהגוף. ותשחררו. וצד שני, תופסת מעל המרפק, מגלגלת את הכתף, מותחת את היד. ומפה אני מותחת את היד ומרימה, מנסה להרחיק את היד הימנית. שוב אני שמה לב, גם בצד הזה של היד הכפופה, לא להביא את הכתף קדימה, אלא לקחת אותו אחורה. כל הזמן. וגם פה, מחל החזה מורם. אל תיתנו לבטן לבוא קדימה, אלא החזה. להרים את החזה. יופי. והדבר הבא, אנחנו נעשה פשימה נמסקר. אז אני מזכירה לכם, יש שתי צורות. צורה אחת, אנחנו מקרבים את הידיים כשהאצבעות פונות למטה, ואז אני מסובבת את הידיים לכיוון הגוף, מרימה כמה שאפשר, ואז מקרבת בין הידיים ומקרבת את הכתפיים אחת אל השנייה. אוקיי? אם אתם לא מצליחים לעשות את זה, תיקחו את יד ימין, תרימו אותה כמה שיותר גבוה, ואז תביאו את יד שמאל. אם זה ממש קשה, אפשר לעשות פשוט את הדבר הבא, ואחר כך לשנות שהיד השנייה תהיה למעלה. ואז אם אתם מצליחים לנסות טיפה להרחיק ולנסות לקרב. אם זה ממש קשה, תנסו לעשות את זה קצת יותר נמוך. ותקרבו בין הידיים, ממש תלחצו כמו שעשינו קודם, מהמרפקים לכיוון כפות הידיים. ואז תשחררו, תמתחו את הידיים ותעמדו. הדבר הבא שאנחנו נעשה זה גומוקסנה. עכשיו אני מתארת לעצמי שאין לכם רצועה בבית, למרות שאפשר לקחת משהו במקום, אני מאתגרת אתכם עכשיו פשוט לעשות את זה בלי שום דבר. בסדר? גומוקסנה, פני פרה. אז בואו לפני זה נעשה קצת הכנות. תשאפו, תמתחו את הידיים שוב לאורדווסטסנה. ואז תיקחו את יד ימין, תתפסו מתחת למרפק השמאלי ותסובבו את היד לכיוון הפנים ולמעלה. לכיוון הפנים ולמעלה. תחזירו חזרה את יד שמאל, שוב תחזיקו ממש מתחת למרפק, תסובבו אליכם ותאריכו למעלה. שוב תפתחו ממש את בתי השכי, תמתחו את הידיים ותורידו. עכשיו קחו את יד ימין, תמתחו אותה כמה שיותר רחוק מכם.
רחוק. ואז תסובבו את גב כף היד קדימה, ואפשר אפילו ממש להרים ולזרוק. תנסו להגיע כל פעם יותר ויותר גבוה לכיוון השכמה. ואז יד שנייה. תנסו ממש כל פעם לתת תנופה יותר גדולה. אוקיי. אז אנחנו נתחיל. יד שמאל, תמתחו הצידה, סובבו את גב כף היד קדימה, תשאפו, ובתנועה גדולה תיקחו אותה לכיוון השכמה. עם יד ימין אפשר ממש להיעזר ביד, להיעזר ולמתוח את היד יותר למעלה, ואז תמתחו אותה למעלה, תאריכו אותה, ישרו את המרפק, וכופפו את היד, ותתפסו את היד השנייה. אם אתם לא מצליחים לתפוס את היד השנייה, תחזרו ותעשו דינמית, תנסו כל פעם להאריך את היד יותר, לסובב אותה יותר לכיוון היד, ושחררו. נעשה לצד השני. תמתחו את יד ימין, שוב תאריכו כמה שאפשר את צד החזה, ואז סובבו את גב כף היד קדימה, ומפה בתנועה גדולה תאריכו, ובעזרת יד שמאל תיקחו אותה כמה שאפשר למעלה. תמתחו את יד שמאל, סובבו אליכם, תאריכו את היד, כופפו, תתפסו. אם אתם מצליחים לתפוס, פשוט תישארו שם ותתפסו, שאתם כל הזמן מסובבים את היד לכיוון הפנים. לא הצלחתם לתפוס, תאריכו שוב את היד ותורידו למטה. תראו אם אתם מצליחים רק לגעת באצבעות. שוב תאריכו ותתפסו. תאריכו ותתפסו. ואז שחררו את שתי הידיים, אפשר למתוח למעלה, אפשר למתוח למטה, גלגלו את הכתפיים, ופשוט תחזירו דם חזרה אל האצבעות. אוקיי, אז התנוחה הראשונה שאנחנו נעשה זה פריקשאסנה, תנוחת העץ. אז אם אתם, אני ממליצה לנסות להתחיל באמצע החדר, ואם אתם רואים שזה ממש לא מסתדר, אז אפשר או לקחת כיסא ולהחזיק, או לעמוד ליד הקיר. עדיף אולי לעמוד ליד הקיר. אבל תנסו. אתם לבד ואין אף אחד, פשוט תנצו את העיניים באיזה נקודה ותנסו. אז בואו נתחיל. אז תעמדו, תעבירו את המשקל לרגל שמאל, ותרימו את רגל ימין, תחזיקו את הקרסול, תרימו ממש את העקב אל המפסעה, תאריכו את הירך הפנימי. תאריכו את הירך הפנימית מהמפסעה אל הברך, ואז מהברך חזרה אל הישבן. תנסו כל הזמן לסובב את הירך ככה שהיא ממש תהיה בקו של הגוף. שימו את הידיים על האגן, גלגלו את הכתפיים, תעבדו חזק עם הרגל השמאלית, תשאבו את הבקעה ותעבדו עם הירך כנגד הלחיצה של הרגל. תסתכלו כל הזמן על נקודה שהיא ממש בקו העיניים שלכם, שלא תצטרכו להוריד את הראש או להרים את הראש. עכשיו תמתחו את הידיים לצדדים, גלגלו כתפיים, זרועות, המון, קחו את הידיים כמה שאפשר אחורה, ומפה תשאפו ותתארכו למעלה. תרגישו את האורך הזה מהעקב השמאלי ועד לקצות האצבעות. אם אתם לא מכופפים את המרפקים, אתם יכולים לנסות ולקחת את הידיים אחת לכיוון השנייה. זה ממש בסדר גם אם אתם נשארים ברוחב הכתפיים. ומפה אתם מורידים את הידיים
ומורידים את הרגליים. גם אם נפלתם, אתם יכולים רגע אחד לעצור את הוידאו ולעמוד ולנסות לעמוד כמה דקות בלי הלחץ שאולי לא תצליחו. זה ממש בסדר, ואם לא, אתם יכולים פשוט לעשות את זה עם הוידאו. אנחנו נעשה צד שני. תעבירו את המשקל לרגל ימין, תרימו את רגל שמאל, תתפסו ממש בקרסול ותביאו אותה כמה שיותר גבוה למעלה. וגם פה תאריכו את הירך הפנימית לכיוון הברך, ומהברך תחזירו חזרה. אנחנו בעצם רוצים שהרגל תהיה ממש 90 מעלות מהגוף ככל הניתן. תעבדו חזק עם הרגל הימנית כנגד כף הרגל השמאלית. שימו את הידיים על האגן, גלגלו את הכתפיים, גלגלו את הכתפיים, תתארכו למעלה. קודם כל ממש תצברו את העמידה כמה שיותר איתנה, ואז תאריכו למעלה. תנסו שלא יהיה לכם רווח בין הרגליים. אני ממש ראיתי עכשיו את הקיר. אוקיי, ומפה אנחנו נמתח את הידיים לצדדים, נגלגל כתפיים, זרועות עמוד, קחו אותן אחורה, ומפה ישבו למעלה. וקחו את הרגל עוד ועוד הצידה. תעמדו על הרגל, זה סופר חשוב וסופר בריא. ומפה תשאפו ותתארכו. אם ניתן לקרב קצת בין הזרועות, מעולה. תורידו את הידיים, תורידו את הרגליים. תחזרו לעמוד בתדאסנה. ומפה אנחנו נעבור לאוטקטאסנה. אוקיי? אז שוב תעמדו בתדאסנה, תחדשו את ההצמדה של הרגליים, גלגלו את הידיים, את הכתפיים לאחור. תשאפו, תרימו את הידיים למעלה. ומפה תרימו חזה, תשאפו ותתחילו לכופף את הרגליים עד שאתם ממש יושבים כמו אל כיסא דמיוני. והחזה כל הזמן מתרומם למעלה. חזה, ידיים. תשאפו ותתרוממו. לא אמרתי שאם יש מישהי בווסת, אז תעשו את זה עם הגב לקיר. אני מזכירה. או אם מישהו ממש קשה לו היום, אז גם אפשר לעמוד עם הגב לקיר, להאריך את הידיים, ואז לרדת למטה ולהיות פה. בסדר? בואו נעשה את זה שוב. נעשה את זה עכשיו מהצד. שאיפה, ידיים למעלה, ועוד פעם. שאיפה, ולהתחיל לכופף את הרגליים. אל תיתנו לזנב כאילו להזדקר, אלא דווקא תכניסו אותו פנימה ותרימו את הידיים ואת החזה עוד ועוד למעלה. תתרוממו. אז שוב תעמדו בתדאסנה, תשאפו, תרימו את הידיים למעלה. כבר עכשיו תרימו את החזה, ואז עוד שאיפה ונתחיל להתכופף למעלה, שכל הזמן החזה והידיים מתרוממות ועצם הזנב בעצם מסתכלת על הרצפה, אוקיי? לא אחורה אלא על הרצפה, ותרימו את החזה, תשאפו ותתרוממו ותורידו את הידיים. עכשיו תעמדו במרכז המזרן. שוב, אם אין לכם מזרן והרצפה חלקלקה, אז פשוט תפתחו את הרגליים בלי קפיצה. מי שיכול לקפוץ, תביאו את הידיים מול בית החזה, כופפו את הברכיים, תשאפו ותפתחו את הרגליים לפיסוק רחב. אם הפיסוק שלכם, תסתכלו, לא מספיק רחב, תפתחו עוד. תנסו אפילו
לאתגר את עצמכם טיפה ולפתוח. ואז תביאו את הידיים שוב מול בית החזה, כופפו את הברכיים ותסגרו. עוד פעם, ידיים מול בית החזה, כופפו ברכיים ותפתחו, תקפצו לפיסוק רחב. ועכשיו, סובבו את רגל שמאל מעט פנימה ואת רגל ימין החוצה. תשאפו ואנחנו נרד לאוטיטה טריקונסנה. תשאפו, תתארכו הצידה ובואו לאוטיטה טריקונסנה. נהיה פה כמה נשימות. תשאפו, תתרוממו, תקבילו את הרגליים חזרה. סובבו רגל ימין מעט פנימה, רגל שמאל לגמרי החוצה. תחזירו את המשקל אל רגל ימין, תשאפו, תתארכו ובואו לאוטיטה טריקונסנה לצד שני. כל הזמן הרגליים עובדות, פיקות מורמות, ירכיים, ירך שמאל עכשיו מתגלגלת דווקא מבפנים החוצה, וירך ימין מבחוץ פנימה. תשאפו, תתרוממו, תקבילו את הרגליים ותקפצו. אוקיי, זה היה קצת חימום, ואנחנו עכשיו נעשה כמה תנוחות עמידה יחסית ברצף, אוקיי? ואנחנו נעשה אותם פעם אחת לכל כיוון. אז בואו תעמדו במרכז מזרן, גלגלו את הכתפיים, תעמדו בתדסנה. תצמידו את הבעונות של הרגליים, את העקבים, תשאבו את הפיקות, תנשמו רגע אחד, תביאו את הידיים מול בית החזה, כופפו את הברכיים, תשאפו ותפתחו תקפצו לפיסוק רחב. סובבו את רגל שמאל מעט פנימה, רגל ימין לגמרי החוצה. נתחיל שוב עם אוטיטה טריקונסנה. תשאפו, תתארכו ובואו לאוטיטה טריקונסנה. רגליים חזקות, תביאו את המשקל לעקב השמאלי, סובבו את הבטן מימין לשמאל, את החזה מימין לשמאל, תמתחו את הידיים לצדדים. תשאפו, תתרוממו, כשאתם מתרוממים רגליים ישרות, תקבילו את הרגליים, תראו שלא הקטנתם את הפיסוק. סובבו את רגל ימין מעט פנימה, שמאל לגמרי החוצה. אם אתם מרגישים שהפיסוק קטן מדי, תגדילו עם הרגל האחורית. תשאפו, תתארכו, ובואו לאוטיטה טריקונסנה לצד שני. גלגלו את שתי הכתפיים לאחור, סובבו את הבטן משמאל לימין, את החזה משמאל לימין, ותתארכו למעלה. תנצו את העקב הימני חזק אל הרצפה. שאיפה. תשאפו, תתרוממו, תקבילו את הרגליים ותקפצו או תפסעו. אוטיטה פרשווקונסנה. ידיים מול בית החזה, כופפו ברכיים ותקפצו. סובבו את רגל שמאל פנימה, רגל ימין לגמרי החוצה. פיסוק קצת יותר גדול, תשאפו, תתחילו לכופף את רגל ימין. ועכשיו, תאריכו את צד הגב הימני, תתארכו לימין, תניחו את קצות האצבעות מאחורי כף הרגל, תנצו את העקב השמאלי אל הרצפה, הרגל האחורית ישרה ומסתובבת קדימה. האגן, שימו לב שהוא בקו של הברך. תמתחו את היד, סובבו אותה לכיוון הראש, תשאפו ותאריכו בהמשך לעקב של הרגל ושל הגב. תנשמו פה רגע, תשאפו ובסווינג אחד תתרוממו. תקבילו את הרגליים, סובבו את רגל ימין מעט פנימה, שמאל לגמרי החוצה. שאיפה, עם הנשיפה תרדו
ל-90 מעלות ברגל השמאלית. שוב, תאריכו את צד הגב, תתארכו, תניחו את האצבעות מאחורי הרגל, תמתחו את היד, סובבו לכיוון הראש ותאריכו מעל הראש, תנצו את העקב הימני, תאריכו עד לקצות האצבעות, תנשמו פה, גם פה, תפתלו את הגב מהרגל לכיוון החזית, ואז תשאפו, בסווינג אחד תתרוממו, תקבילו את הרגליים, תקפצו. אני יודע מה כתבתי לי. אוקיי. אנחנו עכשיו נעשה וירבלראסנה 2. תביאו את הידיים מול בית החזה, כופפו את הרגליים ותקפצו או תפסעו לפיסוק רחב. סובבו את רגל שמאל מעט פנימה, כל רגל ימין לגמרי החוצה. כבר עכשיו ממש תחזרו חזרה שמאלה, תנצו את העקב, תשאפו ותתחילו לכופף את הרגל עד שאתם יורדים ממש נמוך. תמתחו את שתי הידיים, תשאפו, תרימו את החזה למעלה, ואז עם הנשיפה תסתכלו מעבר ליד הימנית. תמשיכו כל הזמן להרחיב את הצד השמאלי. תחזרו חזרה עם הראש למרכז, תשאפו, תתרוממו. תקבילו את הרגליים. סובבו את רגל ימין מעט פנימה. שמאל לגמרי החוצה. שאיפה וכופפו את הרגל ל-90 מעלות. כאילו מישהו מחזיק אתכם עם היד הימנית. וגם לוחץ לכם על הצד החיצוני של כף הרגל. ומפה שאיפה, ותסתכלו מעבר ליד, תנשמו פה, תשאפו, תשרו את הברך, ותקפצו. אז אנחנו נעשה עכשיו ארדה צ'נדרסנה. תראו שיש לכם מקום קצת משני הצדדים של המזרן, ואם לא, אז אפשר פשוט להתחיל ממש על הקצה של המזרן. אז בואו תביאו את הידיים מול בית החזה, כופפו את הברכיים, תשאפו ותפתחו פיסוק רחב. אז אתם יכולים לבוא לצד השמאלי של המזרן, סובבו את רגל שמאל מעט פנימה, כל רגל ימין לגמרי החוצה, תשאפו ותבואו לאוטיטה טריקונאסנה, תנשמו נשימה 1, 2, ואז כופפו את הרגל הימנית, תשימו את קצות האצבעות של יד ימין 40 סנטימטר לפני הבוהן הקטנה, ותביאו את הרגל השמאלית קרוב יותר אליכם, וממש תהיו על קצות האצבעות. תמתחו את שתי הידיים, יד ימין על הרצפה ויד שמאל על התקרה, ותסתכלו קדימה. תמצאו לכם נקודה, להסתכל עליה עם העיניים, תשאפו ותרימו את רגל שמאל למעלה. ועכשיו ישרו את רגל ימין, סובבו את הרגל השמאלית מבפנים החוצה. תמתחו את הידיים, תעבדו עם רגל ימין. ממש תנצו את העקב על הרצפה, תשארו את הפיקה, תעדקו את הירך, תרימו עוד את הרגל השמאלית ותיישרו אותה לגמרי, תאריכו את העקב. עכשיו בשביל לרדת, כופפו את הרגל, זה לא היה אלגנטי, תחזרו חזרה,
שימו את היד על הקרסול, אוטיטה טריקונסנה, ותתרוממו. תחזרו למרכז. עכשיו אפשר, אם אין לכם מקום, ללכת אל הקצה הימני של המזרן. סובבו את רגל ימין מהפנימה. כל רגל שמאל לגמרי החוצה. תשאפו. ובואו לאוטיטה טריקונסנה. ואז כופפו את הרגל השמאלית. שימו את קצות האצבעות של יד שמאל. תקרבו את רגל ימין. וממש תנסו להיות כמו פרימה בלרינה. ממש רק על הקצה של כף הרגל. תבחרו לכם נקודה ממש מול העיניים שלכם. תשאפו, תרימו את רגל ימין ואז ישבו את רגל שמאל. תרימו עוד ועוד את הרגל הימנית. ותרימו את רגל שמאל למעלה. תפתחו את החזה בעזרת היד. תחלקו את המשקל באופן שווה בין הרגל ובין היד. ידיים ישרות. ועכשיו בשביל לרדת, כופפו את הרגל. תחזירו את רגל ימין. תחזרו לאוטיטה טריקונסנה. תשאפו. תתרוממו. תקבלו את הרגליים ותקפצו. תעמדו רגע במרכז המזרן. תנשמו. ועכשיו אנחנו נעשה וימנאסנה. אוקיי? זו תנוחה שהיא כמו תנוחה מקדימה כזאת של וימנאסנה אחד. אז תראו שוב שאתם במרכז המזרן. סליחה. תביאו את הידיים מול בית החזה, כופפו את הברכיים, תשאפו ותפתחו לפיסוק רחב. תמתחו את הידיים לצדדים, גלגלו את הכתפיים, סובבו את הידיים לכיוון התקרה. תשאפו, קחו את הידיים טיפה אחורה ותרימו אותן למעלה. תורידו את הכתפיים, ישרו את המרפקים. ועכשיו, סובבו את רגל שמאל עמוק פנימה, כל רגל ימין לגמרי החוצה, וממש תסובבו את האגן, שהאגן מסתובב להיות ממש מעל הרגל הימנית, ותעבירו משקל אחורה. תשאפו, תרימו את החזה, וימנאסנה. טוב, תשאפו, תרימו את החזה, ותתחילו לרדת ולכופף את הרגל ל-90 מעלות. וככל שאתם יורדים, תרימו את החזה למעלה, תמתחו את הידיים ותעבירו משקל אל העקב האחורי. עוד ועוד תרדו למטה. תשאפו, תתרוממו, תחזרו אל המרכז. סובבו את רגל ימין עמוק פנימה, שמאל לגמרי החוצה. שוב, תסובבו את הגוף מעל הרגל השמאלית. תשאפו, תרימו את החזה למעלה. תעבירו את המשקל אל העקב הימני. ואז תשאפו. ותרדו ל-90 מעלות. תרימו את החזה למעלה. ותרדו עם האגן למטה. תשאפו, תתרוממו, תקבלו את הרגליים ותקפצו. אז זה היה וימנאסנה אחד. עכשיו נעשה וימנאסנה. תביאו את הידיים מול בית החזה, כופפו ותקפצו. ואז סובבו את רגל שמאל עמוק פנימה, כל רגל ימין לגמרי החוצה. ותפנו עם הגב מעל הרגל הימנית. תעבירו משקל אחורה, תשאפו ותרדו ל-90 מעלות. חזה מורם, ידיים מותחות הצידה
ומשקל אחורה. תשאפו, תחזרו חזרה, צד שני, תרימו את החזה וכופפו את הרגל. אם הפיסוק שלכם קטן מדי, ראיתם, אפשר טיפה להגדיל את הפיסוק עם הרגל הקדמית הפעם. תתרוממו. התנוחה הבאה שלנו תהיה פריגסנה. אתם זוכרות? שער או מנעול. אז תשימו לכם במרכז המזרן את המגבת שלכם או שמיכה, משהו קצת לרפד. לא חייבים, אם אין לכם זה גם לא כזה נורא. אם יש לכם במקרה עוד מזרן, אפשר לקבל אותו כמו לשרשסנה, ואז לעשות. ואז אתם יושבים על הברכיים. הברכיים צריכות להיות פתוחות בערך ברוחב של האגן. אפשר בהתחלה פשוט לשבת ככה לרגע אחד, ממש לדחוף את השוקיים לרצפה, ומפה ממש מהדחיפה של השוקיים אני מתרוממת. אוקיי? שימו בהתחלה את הידיים על האגן, גלגלו את הכתפיים, ואז אנחנו ניקח את רגל ימין. עכשיו אני ממקמת את העקב שלי. קודם כל השוק צריכה להיות ממש ניצבת אל הרצפה, והעקב בקו הברך. אוקיי? ומפה אני מותחת את הידיים לצדדים, מרימה את הרגל ומעריכה את הרגל עד לאישור. שימו לב שאתם לא מזיזות את האגן. האגן צריך להיות עדיין מעל הברך. אוקיי? תאריכו את הרגל, תשימו רק את העקב על המזרן. אם זה כואב אפשר טיפה לקפל את המזרן, ותאריכו את הרגל הפנימית. ומפה אני שואפת, מרימה את החזה, מתארכת כמו שעשינו באוטיטה טריקונסנה, נכון? זה כמו אוטיטה טריקונסנה קצרה. ואני מתארכת לצד. ואז אני מסובבת את היד לכיוון הראש, ובאה עוד למטה. מסובבת כל הזמן את הבטן ואת החזה מימין לשמאל. שואפת, מתרוממת, וחוזרת חזרה. צד שני. שוב, אני מתחילה, אני ממקמת את העקב בקו של הברך, ושהרגל יוצרת ממש 90 מעלות, ואז מיישרת את הרגל, בודקת את עצמי שהרגל הימנית שלי עדיין ניצבת, מעריכה את רגל שמאל, מרימה את החזה עם השאיפה, ועם הנשיפה מתארכת לכיוון הרגל, ממש כמו אוטיטה טריקונסנה, ואז מסובבת את היד ומביאה אותה מעל הראש. מסובבת את הבטן משמאל לימין, את החזה משמאל לימין, מנסה להתרחק מהרגל השמאלית ככל האפשר, ובו בזמן להביא את הצד הגב השמאלי אליה ככל האפשר. ואז שואפת, מתרוממת, חוזרת חזרה ומתיישבת רגע אחד בווירסנה. מחזירה את הנשימה למצב הטבעי שלה, ומפה אנחנו נסתובב לאדו מוקה וירסנה. אני מצמידה את הבעונות הגדולות ומרחיבה את הברכיים לרוחב המזרן. גם פה אם אתם לא לא מגיעים עם הישבנים אל העקבים, אתם מכירים את זה, שימו שמיכה.
עכשיו ישרו את הידיים לפני הרגליים ותבואו קדימה. תתחילו שקצות האצבעות שלכם ממש על הרצפה, האוזניים בין הזרועות, ותאריכו את צידי הגב, תתארחו, תרגישו איך אתם ממש מחלצים חוליה חוליה מתוך האגן, ואז תניחו את כל כף היד על המזרן. אם אתם מגיעים עם המצח, אפשר ממש לשים את המצח. שימו לב שאתם מניחים את הראש ככה שהאור הולך מכיוון השיער לכיוון הגבות, ולא הפוך. ושוב אפשר להמשיך ולהאריך את הידיים, לחלץ את הגב. מפה אנחנו נעלה לאדו מחשוונאסנה. אז אני ממש פורסת את הידיים, את האצבעות, ומתרוממת ככה שהכתפיים שלי מעל כפות הידיים, ואז אני מקרבת קצת בין הברכיים, מכניסה את הבעונות, ואני פה שואפת ומתרוממת. עכשיו אני מתחילה כשהברכיים שלי כפופות, סליחה, אני ממש מסובבת את עצם הזנב לכיוון התקרה, את האגן, ומפה מעריכה את השוקיים למטה לכיוון העקבים, ומעריכה את העקבים לכיוון הרצפה. עם הידיים שלכם מחליקות, אפשר ממש לתפוס את הצדדים של המזרן ולהתארך. תנשמו פה. ועכשיו תבואו עם הרגליים קדימה, תפתחו פיסוק ברוחב של המזרן, בלי להרים את הראש, תיישרו את הרגליים, ואפשר לתפוס את המרפקים וממש להתארך למטה. כל הזמן הרגליים עובדות. תעבירו את המשקל לחלק החיצוני של כפות הרגליים, תשארו את הפיקות, תהדקו את הירכיים לאחור. אם אתם מגיעים עם הידיים לרצפה, אפשר לשים אותם בשני צידי הרגליים ולהמשיך להתארך למטה. שימו את הידיים על האגן, תשאפו ותתרוממו. אוקיי, הדבר הבא שאנחנו נעשה ברד בג'סנה אחד עם הכיסא ובישיבה על הרצפה. אז אתם תצטרכו כיסא ושמיכה או מגבת גדולה, משהו קצת להגביה, תלוי, זה בעצם תיקחו את הגובה כמו שאתם בתחילת השיעור יושבים על הגבעה, אז אותו גובה, אותה כמות הגבהה. בסדר, אז אם צריך תעצרו רגע את הוידאו ותלכו להביא. אנחנו נתחיל על הכיסא. אז אתם צריכים כיסא פשוט. בגלל שכפו, אז אני שמה חתיכת מזרן. לא צריך, רק בעיקרון. עכשיו, אם יש לכם כיסא שאפשר לשבת עליו בצורה כזאת, שהמשענת לימינכם ואפשר לשים את הרגליים על הכיסא, אז תעשו את זה בצורה כזאת, אוקיי? אנחנו נתפתל אל הכיסא. אם לא, אתם תעשו את זה
בצורה כזאת, ותשימו יד אחת על הרגל, ויד אחת פשוט תמצאו איפשהו להחזיק את הכיסא. בסדר? עשיתי הפוך. אז נתחיל כשהמשענת לימינכם. תוודאו קודם כל שהרגליים מונחות כל כף הרגל על הרצפה, ושתי הרגליים ממש מתחת לברכיים, הירכיים שלכם מקבילות אחת אל השנייה. תשאפו, תרימו את הידיים למעלה, ואז עם השאיפה תתפתלו על הכיסא, תחזיקו את הכיסא עם שתי הידיים, גלגלו את הכתפיים לאחור, וממש תרגישו שאתם מתפתלים מעבר לעמוד השדרה, ממש מתפתלים ומפתלים. תנסו שהברכיים שלכם ממש יישארו על אותו קו. אפשר אפילו לגלגל את המגבת או השמיכה שלכם, להחזיק עם הברכיים, וזה יעזור לנו לשמור עליהם על אותו קו. ואז תחזרו חזרה, תסתובבו לצד השני, שימו תמקמו את הרגליים ממש מתחת לברכיים, ברכיים מקבילות, שאיפה ואל המשענת. תשאפו ותתפתלו. עם כל שאיפה תתארכו למעלה, עם כל נשיפה תתפתלו לכיוון הכיסא. ותחזרו. אפשר כמובן לעצור את ההקלטה ולעשות את זה שוב. ועכשיו אנחנו נעשה שוב בווג'אסנה, ועכשיו אנחנו נעשה את זה בישיבה על הרצפה. אז אתם מקפלים לכם את השמיכה או המגבת, יושבים ומיישרים את הרגליים כמו לדנדסנה. ואז אני לוקחת את שתי הרגליים שלי לשמאל. את רגל ימין אני שמה ראשונה, שאני בעצם שמה את העקב קרוב אל האגן, אבל לא מתחתיו, והאצבעות יפנו הצידה. רגל שמאל, רגל של ויראסנה, אני פשוט מניחה אותה בתוך הקשת של רגל ימין, ואני מוודאת כמה דברים. דבר ראשון, שהירכיים שלי מקבילות, שתי הברכיים באותו גובה, ושהאצבעות של רגל שמאל מצביעות אחורה. עכשיו ככה, אתם יכולים לראות גם אצלי שהאגן שלי טיפה באלכסון. אני מנסה ממש להוריד את האגן השמאלי לכיוון הרצפה. במידה ואני לא מצליחה, אני קצת מושכת את השמיכה ונותנת לישבן השמאלי פשוט מכובד המשקלו לרדת למטה, ואז האגן שלי יותר ישר. אז תבדקו את זה, תעשו את זה. שוב, תרימו את הידיים למעלה. עכשיו, כשאנחנו מעריכים את הידיים למעלה, ממש תשימו לב שאתם מעריכים את צידי הגוף ומרימים את החזה, שואפים ומניחים את יד שמאל על הברך הימנית, יד ימין מאחורי הגב. עכשיו, אם אתם יושבים על הרבה גובה והיד לא מגיעה לרצפה, פשוט תיקחו לכם משהו. אפשר לקחת ספר, משהו כמו בלוק, ספר, זה רעיון טוב, או קופסה בגובה המתאים. אוקיי? גלגלו את שתי הכתפיים לאחור, תשאפו, תרימו את מרכז הגוף, את השדרה, ואז עם הנשיפה בעזרת הידיים תסובבו ותפתלו עוד ועוד לימין. ואז תשאפו, תחזרו.
תיישרו את הרגליים קדימה, ואנחנו עושים את אותו דבר בצד שני. אז אני לוקחת את הרגליים, שוב, רגל שמאל, אני מניחה קרוב לאגן שהאצבעות פונות לימין, ואני מניחה את רגל ימין בתוך הקשת של הרגל השמאלית, כשהיא רגל של ויראסנה. זה אומר שהאצבעות פונות הצידה. ירד רגע מהצד. אז רגל תחתונה, רגל עליונה, אצבעות פונות אחורה. שוב אני מסתכלת ששתי הברכיים שלי על אותו קו והירכיים מקבילות, וגם פה אני טיפה אוציא את השמיכה ואחזיר את המשקל שלי הצידה. תמתחו את הידיים למעלה, תרימו את החזה ותתפתלו לשמאל. עם כל שאיפה תתארכו למעלה, ועם כל נשיפה תתפתלו עוד ועוד שמאלה. תחזרו חזרה ותיישרו את הרגליים. אוקיי. ככה, מי שיש לו אפשרות, יכולת ורצון לעשות שירשסנה, אז תעשו עכשיו שירשסנה. אני אראה פה את כל הדברים ויתחיל. מי שלא רוצה לעשות את זה לבד בבית, אז פשוט תדלגו אחרי. בסדר? אז מי שכן עושה שירשסנה, תקפלו את המזרן שלכם. לחצי. ותפרסו את השמיכה ואת המגבת. מזכירה להפשיל שרוולים אם אתם עם חולצה ארוכה. לבוא מול המזרן, מרפקים מתחת לכתפיים, להאריך את העמוד, לשלב את האצבעות ממש עד לקרומים, להניח את כל הקונסטרוקט הזה על הרצפה, לראות שמפרק כף היד החיצוני ממש מעל מפרק כף היד הפנימי, המרפקים ממש מתחת לכתפיים. אתם מרחיקים את הראש, מורידים אותו ושמים את הקודקוד של הראש על הרצפה, והגולגולת נשענת על האגודלים. מפה מתקרבים עם הרגליים ומרימים רגל אחרי רגל לשירשסנה. אתם מרחיקים את הכתפיים מהאוזניים, מרימים אותה למעלה, לוחצים חזק את האמות ואת שורשי כף היד על הרצפה, מתרוממים, וגם פה מנתקים את הרגליים כמו ריצ'ראץ'. מצררים את הירכיים מבחוץ פנימה ומקרבים את הרגליים אחת על השנייה, ומעט לוקחים את הרגליים אחורה כדי להיות ישרים. מרגישים את הקשר הזה שיש בין קודקוד הראש ועד לעקבים של הרגליים. אנחנו נשאר פה עכשיו 3 דקות. אם ירדתם באמצע מכל סיבה שהיא, תשנו את השילוב של האצבעות ותעלו שוב. וכל הזמן להדק את העמוד על הרצפה, להרים את הכתפיים, להאריך את הרגליים למעלה, להדק את הרגליים אחת על השנייה, לעבוד עם
עם הרגליים. שירשסנה זאת עבודה. עבודת רגליים חזקה. תראו גם כשאתם ממש על קודקוד הראש ולא נופלים לכיוון המצח. תנסו להרגיש את הנקודה הזאת כאילו יש לכם שם מטבע מתחת לקודקוד הראש. ואתם ממש כל המשקל על המטבע הזאת. הזה. מטבע אחד. ולא להפסיק לעבוד עם הרגליים. התעייפתם, שחררו רגע ותמשיכו. אפשר מעט לפתוח בין הרגליים, לסובב את הירכיים ולהצמיד את הרגליים חזרה. להמשיך להעריך, להמשיך להרים את הכתפיים. לנשום. עכשיו, לפני שנרד, תרימו את הכתפיים. עכשיו תראו, אם אתם יכולים להצמיד את הרגליים עליכם ולנסות להוריד את הרגליים ביחד כשהן ישרות או כפופות, תעשו את זה. אם לא, פשוט תרדו רגל רגל. תנסו להיות ממש בשליטה. וכשירדתם, תעברו עד המקום וירסנה ותנוחו רגע. אוקיי, אז אנחנו נעשה עכשיו סטובנדה. עכשיו, מי שיש לה או לא בבית אפשרות לעשות עמידת כתפיים, אפשר, אם יש לכם כרית רחבה מספיק ולא מאוד גבוהה, נגיד עד 10 סנטימטר, אפשר לעשות על זה. אז תעשו 5 דקות בערך, אפשר לשים ממש טיימר או להסתכל על השעון. האמת שכאילו בטח נעשה גם פה משהו כזה, אז אתם יכולים פשוט לעשות את זה. מי שלא, אנחנו נעשה סטובנדה, אז תיקחו לכם, פה אפשר להשתמש בכרית מהספה. צריך כרית שהיא תהיה קשיחה יחסית, והיא יכולה להיות משהו כמו עד 15 סנטימטר בגובה, שתהיה יחסית משמעותית. הרוחב והאורך פחות משנים, אז תביאו לכם איזה משהו כזה. אם צריך שוב תעצרו רגע את הוידאו ותלכו להביא. ואז אנחנו פורסים את השמיכה או המגבת שיהיה לנו בראש, ושמים את הכרית בצורה כזאת, יושבים על הצד ההפוך מהשמיכה, ואז אני שמה את הידיים עם הכרית רחבה. אתם יכולים ממש לשים את זה על הכרית עצמה. אני מגלגלת את האגן ונשכבת פשוט על הכרית. גם אם אתם נשכבים והראש שלכם מגיע, לא נורא, זה כאילו אין בעיה. ואז בעזרת הרגליים אני יכולה לקרב אותם קצת, ואני דוחפת אחורה עד שהכתפיים שלי מגיעות אל הרצפה. עכשיו תשימו לב שבאמת הכתפיים שלכם מגיעות אל הרצפה. אתם יכולים רגע אחד לבדוק עם הידיים, להכניס פה משהו, ואחרי שעשיתי את זה, אני שמה
על עוד כרית, או אפילו בצורה כזאת על כיסא, זה גם בסדר. אבל חוץ מזה אין בעיה לעשות. אפשר גם ככה אם אתן מרגישות טוב. ולא בזמן וסת, פשוט אתן שוכבות. הרגליים לא מתגלגלות החוצה, תשימו לב שאתם אוספים אותם פנימה. הירכיים מתגלגלים, והרגליים הם כן באיזשהו טונוס של עבודה. ואתם מעריכים את העקבים רחוק מכם, מורידים את הכתפיים עוד ועוד אל הרצפה, מעריכים את העורף, נושמים אל רום החזה, החזה כאן פתוח, ואפשר לנשום בקלות. אם אתם מצוננים, זה גם תנוחה מצוינת. אתם יכולים להישאר גם יותר מהזמן שאני אשאר בה עכשיו. ופשוט תרפו לתוך התנוחה, חוץ מהרגליים. ותתנו לתנוחה להתפרס לתוך הגוף שלכם. ולגוף שלכם ממש לנוח אל תוך התנוחה. ותשימו לב לשינויים שקורים ככל שאנחנו נשארים יותר זמן בתנוחה. תראו אם אתם מצליחים להרפות יותר, לשחרר. ואז כדי לצאת מהתנוחה, אז קודם כל אתם מכופפים את הרגליים, מעמידים אותם על הרצפה, דוחפים את עצמכם אחורה, עד שממש כל הגב מגיע אל הרצפה. נשכבים פה עוד רגע. ואז דרך הצד תתרוממו לישיבה, וממש לפני שבאסנה תיקחו את הכרית שעמדה לכם מתחת לגב, תשבו עליה, תיישבו את הרגליים, תפתחו מעט פיסוק בין הרגליים ותתארכו לכיוון הרגליים. תתחילו כשהגב שלכם כאוב. אם אתם לא תופסים את כפות הרגליים, כמובן תתפסו איפה שאתם מגיעים. מה שחשוב זה הגלגול של הכתפיים לאחור וההכנסה של כל האזור הזה של השכמות. אז גלגלו את הכתפיים, תכניסו את השכמות, תשאפו, תאריכו את קדמת הגב ותרחיבו את המרפקים לצדדים. פה בהחלט ניתן להגל את הגב ולפרוס את הגב כמו שמיכה. מפה תחזרו חזרה לגב קרוב ותשכבו לשבאסנה. כמובן תתלבשו, תהיו
תדאגו שלא קר לכם ושלא יהיה לכם קר. הגוף יתקרר במהירות עכשיו, בזמן הזה. אם אתם צריכים תמיכה לראש, אז תשימו לכם. אפשר ממש להתכסות. אפשר לשים את הכרית שלכם מתחת לברכיים. בזמן וסת כדאי לשים. ואפשר לשים גם את הכרית ממש על הירכיים. גלגלו את הכתפיים לאחור. תנו לרגליים להתגלגל לצדדים. לאט לאט תנו לנשיפות להיות רכות יותר ויותר. ולגוף ממש להיספג בתוך הרצפה. תתכוננו עכשיו לסיים את השבאסנה. תאריכו את השאיפות. ואז כופפו את המרפקים ותניחו את כפות הידיים על הבטן או על החזה. כופפו את הרגליים אחת אחרי השנייה. ותתגלגלו לשכב לצד ימין. תראו שאתם תומכים בראש. ומפה תתרוממו לישיבה. מקווה שהצלחתם לעשות את כל השיעור והכל היה ברור. תכתבו לי אם משהו לא היה ברור. ואני מקווה שנתראה מהר בשבוע הבא.